רגע, הראוטר שלכם בחדר הילדים? לא, הוא על מדף כזה גבוה, זאת לא בעיה. אבל כאילו העניין עם זה שזה ספציפית לחדר מחשב, אז הקליטה שלו די מחורבנת. עכשיו יש שקע טלפון בעיקרון גם בחדר שבו המחשבים שלנו נמצאים עכשיו, שאתה רוצה אפשר לחבר אליו את הראוטר, אבל השקע הזה נמצא מאחורי ארון שלא הוזז מאז שהותקן פה בדירה, בגלל שהוא, אם הוא ריק לחלוטין, הוא הדבר הכי כבד ביקום. כרגע זה ממש רעידן, אבל אני חושב שזה המיקרופון, זה לא החיבור אינטרנט. לא, זה החיבור, זה החיבור. זה ממש, זה לגמרי נשמע כמו פאקט לוס. אוקיי. אני אשמוך על אופן. כן, אני... הפתרון הכי שזה אולי לפתוח לדלת, ואולי זה יעזור, אבל אז זה יותר רעשי רקע של דריה לחתוך. לא, זה כאילו סוג של אפשר להבין אותך? כן. אז זה רק, זה לא הרבה יותר גרוע מבדרך כלל? פודקאסט שלו במשחקים גיימפד, פרק 185, אני דן זרמן, ואיתי עופר שוורץ. גיא ביטון. כל פעם אחרי שכזה, שאני לא מקריא איתכם פרק, אז יש לי, רגע, מה אני עושה פה? מה אמור? נכון, אני מנחה. כן, זה מה שעושים. ולוקח את זה כמה שנות לחזור אליי. מה נשמע? חזר לך, פקט לא עושה אגב. איזה יופי, מה לעשות? אנחנו, אם זה, זה מה יש ועם זה נתמודד. עד שאני אצליח לחזור להתחבר לאינטרנט שלא דרך כוס שמחוברת לחוט. זה קצת מסתדר לי, כי גם ככה אני תמיד חושב עליך כסיילון, אז הטאצ' המכני הזה הוסיף משהו. כן, טוב, בסדר, מזל שאני לא צריך לדבר הרבה, שאין לי משחקים מעניינים או משהו. עופר? כן, שוב שיחקתי בכל המשחקים. לא, זה לא נכון, שיחקתי רק בקצת משחקים, אבל הרבה. קודם כל, אני בטוח שהרבה אנשים רוצים לשמוע על Monster Hunter World, שיצא שבוע וחצי כזה. לא שיחקתי באף Monster Hunter לפני זה. פשוט לא היה לי את הקונסולות הנכונות כשהם יצאו. אני חושב שהיה הרבה זמן מאז שיצא אחד לקונסולה לא ניידת. בגדול יצא אחד ל-Wii U, אבל זה קונסולה שלא היה לאף אחד. נו, כן, בסדר. זה לא, שום דבר שיצא ל-Wii U לא נחשב. כן, אני מסכים. אז עכשיו סוף סוף יש לי הזדמנות, ויצא לשמוע הרבה פה ושם על הסדרה הזאת, אז מאוד התרגשתי, והמשחק הוא... באמת? כזה, לא, אז מה שהבנתי זה שכאילו יש לו בייסיקלי כזה כמו דסטיני או משהו, שיש כזה טוטוריאל שלו 20-30 שעות, ואז מתחיל המשחק באמת, שיש כאילו אנד גיים לצוד את המפלצות הממש גדולות, שזה מה שבאמת מעניין. אבל בניגוד לדסטיני, לפחות החמש שעות הראשונות, שזה מה ששיחקתי, או קצת יותר מזה, אין שום דבר שתפס אותי, אין שום דבר שאני נהנה ממנו כרגע. זה הרבה מאוד זמן מת ולהסתובב ולאסוף כל מיני צמחים וחרקים ושטויות כאלה, ולעשות קרפטינג לדברים שאתה לא יודע אם אי פעם תשתמש בהם, ולהרוג מפלצות קטנות של בקושי עושות לך נזק, ופעם ב יש איזה מפלצת גדולה יותר ואז הקרב הוא סבבה, אבל עדיין לא, כאילו זה לא בוסים של דארק סולס. מה שאני חשבתי שזה יהיה, זה כזה דומה לבוסים של דארק סולס, או המפלצות הגדולות בוויצ'ר 3. בינתיים זה לא זה. יכול להיות שזה מגיע לזה, ממה שהבנתי זה כן מגיע לזה, שצריך ממש להתכונן טוב ולחקור את המפלצת, ולחשוב איך אתה תוקף אותה, ולהניח מלכודות, ולבחור נשקים. אבל בינתיים אני פשוט בא למפלצת, מרביץ לה עד שהיא בורחת, ואז רודף אחריה כדי להרביץ לה עוד. תכלס, זה מה שלוקח לי את רוב הזמן בקרבות האלה, עם המפלצות הגדולות, זה לכדוף אחריהן. שזה לא בדיוק מה שציפיתי מהמשחק הזה. Monster Chaser Wars. כן. למרות שתכלס, זה אכן נקרא Monster Hunter ולא Monster Fighter, אז אולי כן הייתי צריך לצפות לזה. ממה שהבנתי מהאינטרנטים, המשחק הזה הוא הרבה הרבה יותר streamlined ונגיש מהמשחקים הקודמים בסדרה,
אני חושב שזה ממש מרשים שהם הצליחו לשפר כל כך הרבה ועדיין להיות במצב כזה גרוע. זה מעניין. יש כל כך הרבה אלמנטים שהמשחק לא טורח להסביר בכלל, או דברים שהוא זורק עליכם וכזה, הנה עוד משהו שאפשר לעשות, למה שתרצה לעשות זה? מצד אחד, דברים שהוא ממש תופס אתכם כזה בצברון וצועק עליכם, הנה משהו שצריך לעשות, ככה עושים את זה. אתה מבין? ככה עושים את זה? כן, כן, הבנת? הבנת? ודברים אחרים שהוא פשוט לא תורח, שלא תורח להגיד עליהם אף מילה. נגיד, יש טוטוריאלס באופן כללי, אז הוא פותח כזה, עוצר את כל המשחק, פותח טקסטבוקס ענק באמצע, שצריך לעצור ולקרוא, ואז צריך ללחוץ על כפתור כדי לעשות לזה סקרול, ואז ללחוץ שוב כדי לסגור את החלון, ואז כשלוחצים על זה, זה שואל אותך, are you sure you want to close the tutorial? כל פעם. כזה, כן, בגלל זה לחצתי על הכפתור. או נגיד, כשיש איזה קווסט, בכמה קווסטים הראשונים, יש כזה NPCs שמלווים אותך על הקווסט, ואז הם פשוט נעמדים באיזה מקום, ומתחילים פעם בדקה לצעוק, אני כאן, אני כאן, לא משנה מה, ובמיוחד, בקווסט אחד יש קווסט, סוג של קווסטים שנקרא אקספדישן, שאין ממש קווסט, משהו ספציפי שצריך לצוד, אלא סתם להסתובב בעולם ולעשות דברים, אז המשחק אומר לך במפורש, אוקיי, עכשיו אתה יכול להסתובב בעולם ולעשות מה שבא לך, ועדיין מציק כל דקה עם ה, אני כאן, בוא, בוא, למה אתה לא בא? אני מחכה לך פה, היי. אז מצד אחד הוא יכול להיות נורא נורא הנדהולדי בדברים הכי מפגרים, ומצד שני, נגיד, אני מדבר עם איזה, יש איזה מישהו שעומד ליד איזה בריכה ודג דגים, אז הוא אומר לי, היי, אתה יכול גם לדוג דגים. זהו. זה נגמר, נכון? כן. לא, זה לא נגמר בזה, להגנתו, הוא אומר, הנה, תתפוס לי את הדג הזה למשל. זהו. לפחות הוא ציין את סוג הדג אותו הוא רוצה. ואני לגמרי במקרה, איזה שעה וחצי של משחק אחרי זה, גיליתי שאחרי שדיברתי איתו, הופיע לי באינבנטורי חכה, שאיתה אני יכול לדוג, ואובייסלי הייתי אמור לנחש את זה. אז בקיצור, והקשבתי בג'יינט פעם, הם דיברו על זה לא מעט, אני יכול לראות איך באמת הם שיפרו הרבה ביחס למשחקים הקודמים, אבל זה לא משחק עם טוטוריאלס ברמה סבירה, זה לא מה שהייתי קורא לו משחק נגיש, זה משחק שצריך לשחק בו איזה 30-40 שעות כדי בכלל להיות בראש הנכון של זה, וזה עוד לפני שאני מדבר על זה שיש 14 סוגים שונים של נשקים, לא 14 נשקים שונים, 14 סוגים שונים של נשקים, שלכל אחד יש קומבואים שונים ודרך שונה לחלוטין להילחם במפלצות. אז מצד אחד אני רוצה לנסות כמה שיותר, מצד שני המשחק די מבהיר את זה שיש נשקים שיותר טובים מול אויבים מסוימים, ולא מפרט יותר מדי לגבי זה. אז בייסיקלי זה משחק שצריך, אם רוצים לשחק אותו כמו שצריך, צריך לשבת מול וויקי ולבדוק בכל רגע, ואני לא רוצה לעשות את זה, אין לי כוח לעשות את זה. אז המזל הוא שבינתיים הוא לא קשה מספיק כדי להכריח אותי לעשות את זה. אבל הנקודה הכללית שלי היא שאין שום דבר שמושך אותי לחזור למשחק הזה, ויש הרבה דברים שמעצבנים אותי בו, אז בינתיים אני כזה משחק בו שעה, ואז הולך לשחק Divinity Original Sin, ואז כזה יום שלם. אז זה הבא ש מקלחת של מים קרים, אחרי כל השבחים שהוא זכה אליהם מכל מקום. למרות שהביקורת המרכזית של האופר היא כן הביקורת שאני שומע בכל מקום. הרעיון הזה של הטוטוריאל שלא באמת נותנים מספיק, ושלא מסבירים מספיק, ושאת הדברים החשובים ואת המכניקות היותר מרכזיות של המשחק, הם לא זוכרים להתעכב עליהם. אני בכלל, אני יכול לראות כשאני משחק איך זה אולי, לאן זה יכול להתפתח. וגם יש למשחק הזה, הוא נורא חופר על כל האלמנט האונלייני שלו, שמה זה אין לי כוח אליו. ותכלס, זה מרגיש כאילו אני משחק ב-MMO, עם כל הקווסטים האלה של לצוד 8 מפלצות מסוג X, או לאסוף 20 פטריות בשביל השף בקפיטריה,
שאני בדיוק, כאילו, זה קווסט אמיתי שהרגע קיבלתי כששיחקתי קודם, בברוקר. וכל האנד בוסס, האנד גיים והרייד בסוף המשחק, שאלה הבוסים המפלצות הממש גדולות, זה מרגיש מאוד MMO-y, וזה לא מה שציפיתי לו. אבל זה, כלומר, הסדרה כן הצטיינה בזה לאורך כל ההיסטוריה שלה. אתה מתחיל כדמות יחסית חלשה שבונית על ידי סוג של גריינד, עוד ועוד כוח, עד שהיא נלחמת במפלצות הכי קשות. כלומר, מאז ומעולם הוא היה MMO-y בהוויה שלו? לא, אבל עכשיו זה גם עם אונליין, עם לשחק עם עוד אנשים ועם רייד בסוף המשחק. כן. וזו דווקא נקודה מעניינת, כי בהיסטור... הרי Monster Hunter מאוד מאוד חזק ביפן. ומאז ומתמיד, האונליין שלו היה האונליין, הגרסה היפנית של אונליין. כלומר, הגרסה היפנית של אונליין, נשמע בזור. אבל היה לו local online gaming, כי זה דבר שנפוץ ביפן. נפוץ שחברים ילכו, ישבו במסעדה, כל אחד יביא את ה-PSP שלו, הם יפתחו אותו בזמן שמחכים לאוכל וישחקו ביחד. וזה מה שהוא היה עושה עד היום. אז עכשיו, כשהוא הגיע, אחרי, כמו שאמרת, הרבה זמן לקונסולה ביתית, אז ההיגיון אומר שהם יעברו לפורמט של אונליין. וגם הפורמט האונלייני שהם עשו, מאוד מזכיר את זה. אתה נמצא באיזה חדר, וכל מי שאתה מזמין או חבר שלך יכול להצטרף לחדר הזה, ואז אתם עדיין לא משחקים יחד, אתם באזור משותף, ואם אתם רוצים להתחיל לעשות הרפתקה ביחד, אז אחד החברים צריך להזמין לקווסט את היתר, ואז הם מצטרפים אליו. כן, אז... בייסיקלי אתה אומר, אוקיי, אני יוצא עכשיו לקווסט הזה, מישהו רוצה להצטרף? כן. ואז אנשים יכולים להצטרף. ואתה יכול להצטרף לאנשים באמצע קווסט, כאילו... כן, לא, ואתה יכול להצטרף. לא הסתכלתי לעומק איך זה עובד. אבל זה דבר שמתאים ל... לתרבות ממנו המשחק מגיע לדעתי, וזה הסיבה שזה נראה ככה בגרסה הזאת. כאילו הוא שמורה להיות יותר מערבית. עוד משהו שנורא מזכיר, עוד משהו שהזכיר לי MMOs, זה שהאויבים כל הזמן עושים ריספון. נגיד היה איזה קווסט שרדפתי אחרי איזה מפלצת X, ובדרך נתקלתי במפלצת Y, שהם כאילו התחילו ללחם ביחד אחת בשנייה, והייתי, אז עצרתי והרגתי את המפלצת Y, ואז המשכתי לרדוף אחרי המפלצת הראשונה שרדפתי אחריה, ופתאום המפלצת Y שהרגתי 5 דקות לפני זה, באה ומתחילה להרביץ לי שוב. אני כזה, למה טרחתי לעצור? ואני לא יודע, יכול להיות שזה פשוט כי אני לא רגיל לזה, יכול להיות שזה כי אני לא רוצה להתרגל לזה, אני מעדיף בהרבה את הסגנון של הוויצ'ר או... בוא נגיד, הסגנון לחימה של דארק סולס, למרות שאת הסגנון למשחק הכללי, פחות אהבתי. לא יודע, אני אמשיך לשחק בו כזה שעה, שעתיים ביום, ששאר הזמן אני משחק בדיביניטי, ונראה. אבל אני אמור לקבל אותו מחר, ו... יש בו הרבה דברים מגניבים. המפלצות, העיצוב של המפלצות מאוד מעניין, וכל המכניקה של איך אפשר לתקוף... כאילו לשבור חלקים ספציפיים במפלצת ולמנוע ממנה לעשות התקפות מסוימות. החתול שכל שחקן מקבל, זה קטע ממש מגניב. אתה יכול להצא... כאילו נזכרתי באמת שארז כתב על זה, שהוא בילה, לא יודע, את השעה הראשונה בלעצב לעצמו את הדמות או whatever, ואת השעה השנייה בלעצב לעצמו את החתול. כן, אז יש קרקטר בילדר מאוד... מפורט ונחמד, שאחרי זה ממש לא מתרגם טוב למודלים בתוך המשחק. זה מה שכל מה שאתה רוצה בקרקטר קריאטר. זה נראה כאילו ההבדל בין הדמויות בקאטסין לדמויות בתוך המשחק. לא שיש קאטסינס. באופן כללי, כל מה שקשור לכתיבה במשחק הזה, העלילה והטקסטים וזה, זבל מוחלט. אין מה להתעכב על זה, זה כאילו, לדמויות, ל-NPCs אפילו אין שמות. נקראים The Handler, The Commander, Research Tech, והטקסטים כולם מטופשים ורפטטיביים. יש איזושהי כזה overarching plot, אבל זה basically, יש דרקון, צריך למצוא אותו, זהו. אז כתיבה אין מה לדבר. אז זה בעיקר אם מעניין אתכם המכניקה, אבל... שוב, זה בינתיים
נורא גריינדי ולא מספיק מעניין מבחינת הקרבות וזה. אז אני אדווח כשאני אשחק עוד, אבל לא יודע כמה בקרוב זה יקרה. אני רק רוצה להגיד שאני חיפשתי את הפוסט של ארז שבו הוא מעצב לעצמו את החתול, ונזכרתי שהוא גם קורא לדמות שלו מעלית. אוקיי. Good talk. כן, אוף, אתם לא מבינים שום דבר. יש תמונות באינטרנט של אנשים שבנו את החתול שלהם במשחק. כאילו החתול האמיתי שלהם. אוי, גדול. עצבו אותו במשחק. כן, יש הרבה דברים במשחק האלה כזה מאוד אידיוסינקרטיים וחמודים וכאלה, אבל מבחינתי זה לא מפצה על החוסר עניין בינתיים. נראה. אוקיי, טוב. כן, אוקיי, אז מה ש... לעומת זאת. לעומת זאת, מה ששיחקתי הרבה מאוד, זה Divinity Original Sin 2. אוף, חשבתי שתגיד את המשחק האחר. אני אדבר גם עליו. שתגיע אליו קודם. אוקיי. אז אחת הסיבות שלא שיחקתי הרבה ב... Monster Hunter World, זה שכל פעם אני משחק בו כזה שעה, ואז אני חושב, למה אני מבזבז את הזמן שלי על זה? אני יכול לחזור ל-Divinity Original Sin 2, ולשחק בזה במקום. יש לי את אותה חוויה עם כל דבר במציאות ופרסונה 5 בשבועיים האחרונים? כן. שיחקתי בו 81 שעות בינתיים, ואני עוד לא כאילו קרוב לסוף. בין השאר כי אני משחק בו על הרמה הקשה של הקרבות, וזה קשה. אז הרבה פעמים... אתם יודעים, זה קרבות שיכולים לקחת חצי שעה, שעה, בכיף. אז הרבה פעמים אני עושה איזה קרב, ואחרי חצי שעה, something goes wrong, ואני מפסיד, ואז כזה, אוקיי, נתחיל את הקרב מההתחלה. בדרך כלל בפעם השנייה והשלישית זה לוקח הרבה פחות מזה, אבל עדיין, זה חלק גדול מהזמן היה על זה. כמה טובים הקרבות שזה לא מתסכל אותך? הם ממש מעניינים. זה משחק... עם כתיבה ממש טובה ומכניקת קרבות אחת הטובות שראיתי, וכל דבר חוץ מזה די מזעזע. אבל רוב הזמן אני מבלה או בקרבות או בעלילה, אז זה בסדר. זה האמת שממש לא מזמן, לפני כמה ימים, יצא פאץ' שתיקן לפחות קצת מהבעיות, אבל יש כל כך הרבה בעיות מוזרות לנוראיות במשחק הזה, בכל הרמות, בדיזיין הבסיסי של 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 סקילס, בבאגים מוזרים, בשליטה, כל השליטה של המשחק וה-UI מאוד עובדים חזק נגדך. זה יכול להיות נורא מתסכל, במיוחד עם קרבות כאלה שנמשכים חצי שעה, ואז אני רוצה לראות איזה חץ מיוחד על איזה אויב שעושה לו נוקדאון ומבטל את התור הבא שלו, אבל המשחק לא קולט שלחצתי על הנוקדאון אירו, אז הוא יורה חץ רגיל, וזהו, הלך לי הקרב בגלל הבאג הזה, וזה קרה יותר מפעם אחת. או שאני נגמר קרב, והדמות שלי פשוט נשארת לעמוד כמו מפגרת בתוך אש, ומתה, ואני צריך לשלם על Resurrection Scroll, כדי להחיות אותה. אז יש כל מיני דברים מאוד מתסכלים בשליטה, אבל בסך הכל המכניקה כל כך מגניבה. זה קרבות מבוססים תורות, עם כזה מאוד RPG, יש יכולות שאפשר ללמד את הדמויות, יש סקילס ותכונות שאפשר לשפר, וכל המכניקה של הקרבות מבוססת על elements. יש... לא רק שיש סוגים שונים של נזק, כאילו אש וקרח וכאלה, אלא אפשר ליצור גם משטחים כאילו אפקטים בסביבה. כלומר, אפשר להבעיר דברים, או אפשר ליצור משטח של מים, שאחרי זה אפשר לחשמל אותו ולחשמל את כל מי שעומד בתוך המים. או אפשר ליצור כתם שמן גדול ואז להבעיר אותו. המכניקה, הקרבות באופן כללי סובבים חזק סביב זה. וזה מאוד כיפי. זה המשחק הראשון שאני משחק, כשאני ממש משתמש באופן קונסיסטנטי בכל מיני דברים כמו מגילות ורימונים וחצים מיוחדים שעושים elemental effects. ויש לוויזרד שלי יש איזה 20 סקילס שונים שאני משתמש בכולם באופן קבוע, והכל בגלל המכניקה של הקרבות, איך שהיא עובדת, ש... באמת צריך את כל זה, לפחות
ברמה שאני משחק, צריך את כל זה to get the edge. ועדיין יש קרבות שאני כזה, לא, אני צריך להתחזק קצת לפני שאני עושה את זה. האמת, אחת התלונות שיש לי על הדיזיין של המשחק, זה שההפרשים בין levels שונים הם כל כך גבוהים, כאילו, אני לפעמים מקבל פתאום איזה אייטם שמשפר את הדמג שלי פי שתיים. Just like that. יש איזה מוד בסטים וורקשופ שעושה ריבלנס לכל האלה, הוא נקרא משהו כזה סיין נאמבר סקיילינג או משהו כזה, שעושה את זה ככה ש, אתה יודע, מצאת איזה נשק ממש טוב, אז הוא לא יהיה לגמרי אובסוליט תוך כמה שעות משחק. בכל מקרה, יש הרבה דברים מתסכלים, אבל אני נורא נהנה מהמשחק הזה, ואני יכול פשוט לעשות שעות על גבי שעות של קרבות. אני לא רוצה לדבר יותר מדי על העלילה, כי אנחנו בטוח נעשה פרק ספיישל שנדבר עליה ממש לפרטים, ועל המולטיפלייר של המשחק, שיש לו קופ מאוד נחמד, also I've heard, אני משחק בו לבד. אבל באמת, כל מה שאתם צריכים לדעת זה ש... למי שאוהב את הסוג הזה של משחקי תפקידים עם קרבות טקטיים בתורות, עם הרבה דגש על קסמים וסוגים שונים של סטטוס אפקטס, זה בפרש גדול הכי טוב שראיתי. זה ממשיך את הכיוון הזה של 2017 וכמה היא הייתה מדהימה במשחקי תפקידים. כן, ובכלל. אין סוף שלמות. או בהכל. בהכל כן, ובפרט עבורי לפחות, בפרט במשחקים. בהכל לא, אבל במשחקים כן. כיף, לא. זה נכון. לא, כן, נשמרנו לתחום המשחקים. אני כמו שכתבתי את זה בפייסבוק שלי, אחרי שאנחנו סיכמנו את השנה של... כן, לפחות במשחקים הייתה אחלה, אין לי מושג איך לקרוא לכל הקשקוש הזה שקורה בכל שאר הדברים. אבל משחקים אחלה. כן, כן. הנה, דוגמה מגניבה. יש כזה פעם באיזה 5 דרגות או משהו כזה, אפשר לתת לכל הדמויות פרק, נקראים טלנטס במשחק או משהו כזה, איזשהו כזה ממש יכולת מיוחדת שמשפיעה על הרבה דברים. אחד הדברים שיש זה נקרא Elemental Affinity, זה אומר שאם אתם עומדים בתוך משטח של אלמנט מסוים, אז כל הקסמים שלכם מאותו אלמנט עולים לכם פחות. כי יש 4 אקשן פוינטס לתור, ורוב הקסמים עולים 2 או 3, אז כל הקסמים עם האלמנט על אפיניטי עולים 1 פחות, שזה הבדל ממש משמעותי. וזה ממש כאילו, אני הרבה פעמים, כבר לא מעט פעמים, הולכתי את הוויזרד שלי לתוך אש בוערת, רק כדי לחסוך קצת AP ככה. זה כן, לך התאמתי בתוך האש עכשיו, כי אני צריך פיירבול, תשרפי כדי שאני אחסוך עלויות פה. כן. יש לה magic armor ממש גבוה, אז לא באמת אכפת לי. כאילו, לא אכפת לה. אז שתשרף. זהו, זה משחק מגניב. עם הרבה תסכולים. אני יכול, seriously, אני יכול לדבר שעות על כל הדברים הקטנים שמעצבנים אותי שוב ושוב. אבל... וגם במשחק. כן, כן. זה לגמרי נכון. ולדעתי הם היו כזה עוד איזה 3-4 פאצ'ים גדולים down the line, או הרבה עבודה של הקומיוניטי על מודס שיעשו את זה כמו שצריך, או הדוגמה הכי בסיסית, יש כזה סקיל בר, הוט בר בלמטה של המסך, שאפשר לשים בו סקילס, שאפשר ללחוץ עליהם מהר, כי הוא בתוך הקרב בקלות, להפעיל אותם, וכל אייטם שמרימים, נוסף אוטומטית להוטבר. נחמד. הרמתם איזה ספר מטופש שלא עושה כלום? הוטבר. פטריה שאמורים לעשות לקרפטינג לדברים, בם, הוטבר. וצריך כל הזמן, זה ממש כזה, it's a chore, ללכת ולנקות את ההוטבר כל פעם, כדי שיהיה אפשר לשים בו את הדברים החשובים באמת, ואני לא מבין למה. זה כאילו דוגמה אחת מבין רבות, יש המון דברים מוזרים כאלה שפשוט... מעצבנים, אבל ברמה הכללית המשחק הזה כל כך כיף, והעולם מעניין, והדמויות מגניבות, ובאמת שעות על גבי שעות של קרבות ממש כיפים.
למי שיש לו את הסבלנות ואת ה... לא יודע, טירוף כמוני, אני מאוד ממליץ לשחק את זה ברמה הגבוהה, ברמה הקשה, כי זה ממש, כאמור, דורש לתכנן בקפידה, למקם את הדמויות שלכם כמו שצריך, ולהשתמש בשיקויים ורימונים והכל, זה ממש כיף. בעצם את מה שרצית ולא קיבלת ממונסטר הנטר. כן, בדיוק זה. וזה ככה ממש מהרגעים הראשונים. ממש מהשנייה הראשונה של המשחק, הקרבות הם קשים ומעניינים. וזהו. טוב, גם... אנחנו צריכים להגיד, גם אני וגיא רוצים להתעצבן על משחקים קצת. לא יודע, קשה לגיא, יש משחקים להתעצבן עליהם. כן, אוקיי, יש לי עוד שני משחקים ממש בקצרה. שיחקתי ב... אוקיי, המשחק שאתה חיכית לו קודם, זיירמן, שיחקתי ב... Getting Over It with Bennett Foddy. אוקיי. זה... משחק, אני, האמת ששיחקתי בו רק איזה שעה, אבל גם ראיתי הרבה עליו ביוטיוב וטוויץ'. זה משחק, זה משחק סטרימרים לחלוטין. זה משחק מהיוצר של קוופ וגרפ, ועוד משחקים כאלה שלא שמעתם עליהם. אני לא יודע אם שמעתם על, על גרפ, אבל רובכם בטח שמעתם על, על קוופ. הבחור הזה עושה משחקים מתסכלים. He's known for it. הוא עושה משחקים שנורא קשה לשלוט בהם, ושנורא קל לאבד בהם את כל ההתקדמות שלכם, ו-Getting Over It הוא ממש הגרסה הקיצונית של זה. זה משחק שזה מבוסס על איזה משחק הזוי מלפני כמה שנים בשם Sexy Hiking, שנראה כאילו עשו אותו בפיינט. הקונספט הוא, אתם צריכים לטפס על הר בעזרת פטיש. בזמן שאתם יושבים בסיר. כן, עכשיו, זהו, זה לא בעזרת ידיים ורגליים ופטיש, זה רק הפטיש. אתם משחקים איש שיושב בתוך כזה כדרה גדולה, ואין לו, אין לו רגליים, זה הכל, זה רק הכדרה, ויש לו שתי ידיים שמחזיקות כזה סלאג'המר גדול, והדרך היחידה שלכם לשלוט באיש הזה, זה להזיז את העכבר שמחובר לקצה של הפטיש. כלומר, אתם לא יכולים להזיז את הידיים, אלא את הקצה של הפטיש. ומה שעושה את זה קשה במיוחד, זה שאין לזה on and off. זה תמיד זז. כל פעם שהעכבר זז, הפטיש זז. אז אי אפשר לעצור לרגע, או להגיד לו, אוקיי, עכשיו תזוז. זה תמיד זז. ועם הפטיש הזה צריך לטפס על... זה לא באמת הר, זה יותר כזה ערימה של ג'אנק. וזה במכוון, הוא באמת, הוא פשוט לקח כזה generic assets ושם אותם אחד על השני. הדמות הראשית, quote unquote, זה כזה דמו משהו מאדובי פיוז. כאילו הוא פשוט לקח את דמו figure number one מאדובי פיוז וזה הדמות. אני רק קצת כמו פוטין. כן, זו הכוונה. לא, ותוך כדי המשחק... יש כזה שורות של voice over מבנט פודי עצמו, זה הבחור שעשה את המשחק, שבהם הוא מדבר על איך הוא רואה אתגר במשחקים וכישלון במשחקים ובחיים בכלל, והפרספקטיבה שלו לגיים דיזיין וביג גיימס, שזה ה... הקטע הזה של לקחת כזה generic assets ולהדביק מהם ביחד איזה כזה משחק הזוי ופשוט. זה נהיה די עמוק at times. אני יכול לפרט על זה יותר, אבל תכלס, אם זה נשמע לכם מעניין לשמוע בפירוט איך כמה עמוק זה מגיע, אני מאוד ממליץ על הוידאו מהשבוע של Errant Signal, שממש נכנס לזה לעומק ומדבר על זה טוב ומעניין, וגם אם אתם רוצים לראות קצת וידאו של המשחק וכמה מתסכל הוא יכול להיות, אז אחד הקטעים של המשחק זה שבגלל שאתם מטפסים לגובה כל הזמן, אז בכל שלב אפשר ליפול חזרה למטה ולאבד את כל ההתקדמות שלכם. ובפרט ממש לפני, לקראת הסוף, יש איזה מין דבר מסוים שממש במפורש מפיל אתכם חזרה להתחלה. וכל פעם שזה קורה, שמאבדים כזה ממש הרבה התקדמות, אז המשחק מוציא איזה ציטוט מאיזשהו משורר או סופר, או איזשהו שיר כזה שמתייחס לזה, או משהו כזה.
או שסתם המפתח בנט פודי אומר, אוף, that was a lot of progress you just lost, או משהו כזה. Just being a douche. כן, אז לא, זה, obviously זה מכוון. כן, כמובן. והוא אומר, אני אקרא לך את התיאור המפורש של המשחק בחנות של סטים. כן, תהייתי מתי נגיע לזה. A game I made for a certain kind of person, to hurt them. וזה לגמרי זה, אז תראו, הוא עולה $8, יש בו בהחלט דברים מעניינים, הוא יהיה מאוד מתסכל להרבה אנשים, אני לא חושב שאני אשחק בו הרבה מעבר לקצת ששיחקתי, אבל רק רציתי לראות איך זה מרגיש לשלוט במשחק הזה, אבל לדעתי הוא שווה לנסות ולפחות לראות אותו ביוטיוב או בטוויץ', יש אגב ספידרן של מי שעושה את זה בפחות משתי דקות, זה די מטורף. אני רציתי להגיד שהוא מאוד מתסכל, אבל יש אפשרות לצרוך אותו בצורה אחרת, ואז הוא מאוד מענה. אני לא שיחקתי בו, אבל צפיתי באיזה 40 דקות של סודה פופינג, סטרימר יחסית מפורסם, מקלל שוב ושוב את המשחק, ותכלס עשיתי את זה עם בת הזוג שלי, וישבנו איזה 40 דקות, וראינו וצחקנו מלא ונהננו, וראינו אותו נכשל שוב ושוב, אז זה היה מאוד כיף. כן. אם אתם אוהבים גם לראות אנשים מתוסכלים ומתעצבנים על משחק, זה המשחק בשביל זה. לחלוטין. אם נהניתם לראות אנשים צועקים ב-Five Nights at Freddy's, אז כנראה שתהנו גם בזה. זה ממש אותו סוג של משחק, של לגרום לסטרימרים להתבאס, ולאנשים לצחוק על סטרימרים שמתבאסים. זה משחק לכל הפחות מאוד מעניין, גם אם הוא לא בהכרח כיף לשחק. ולכן השקעתי בו את השער כדי לראות איך זה מרגיש. דבר אחד אחרון, Iconoclasts, זה משחק מטרוידבניהי כזה שיצא לו מזמן, ואחרי שהייתי בכזה גרוב של מטרוידבניה אחרי SteamWorld Dig 2, והוא נשמע לי מעניין, Iconoclasts, אז ניסיתי אותו והוא לא היה מעניין. כן. לא, SteamWorld Dig 2 היה כל כך הרבה יותר כיף. Iconoclasts, הסיבה שהוא נורא עניין אותי זה העלילה שלו. הוא בעולם שבו יש איזה כזה דת ששולטת בהכל, ואחד הדברים שלהם זה שהם אוסרים על מקניקס, על כאילו טכנאים של, כאילו, יש להם את המקניקס הלייסנס שלהם, המורשים, ולאף אחד אחר אסור לתקן דברים. אז הדמות הראשית היא מישהי שמתקנת דברים, ולכן היא סוג של טרוריסטית, בייסיקלי. זה באופן כללי, זה עולם מאוד מעניין, והסיפור כתוב טוב, ויש דמויות מגניבות, ומכנית, פשוט שום דבר. כל כך לא מעניין ולא מרגש, וזה מבאס, כי רציתי להמשיך עם המשחק הזה, אבל הוא לא מעניין. לא, כי חסכת לי קצת זמן. מעולה. זה חבל לי, כי כל כך אהבתי את העולם שלו, אבל זה כזה שעה של משחק על כל 10 דקות של עלילה, אז זה לא שווה את זה רק בשביל זה. טוב. אז, כן. אז אני לא הצלחתי לשחק בהרבה דברים חדשים, שכאמור אני משחק בפרסונה 5 כבר מעל חודש, והוא שואב לי את רוב הזמן. אבל כן, סיימתי את Night in the Woods, וזה ממשיך בדיוק כמו שאמרתי בפרק הקודם. העלילה קצת מסתבכת ומתפתלת, ויש איזה טוויסט טיפה מעניין ונחמד, אבל עדיין הקסם הגדול הוא החברים שלך, והמערכות יחסים שאתה מייצר איתם, ותחושת הדיכאון והאובדן בעולם המודרני. ייי, דיכאון. כן, וילדי המילניאל עבודים האלה, ואת זה המשחק ממשיך לעשות מעולה. יש כמה גילויים בחלק המאוחר יותר של העלילה שממש יגרמו לכל באדם שסבל מבעיות מנטליות כלשהן לאורך החיים להתחבר לדמות הראשית ולהרגיש הרבה תחושות לגביה, ובסוף זה אחד הדברים שהמשחק הזה עושה הכי טוב. הוא גורם לך להרגיש, הוא גורם לך להתחבר להרבה עצבות כמובן, אבל בצורה טובה. וצורה שלא קורית גם הרבה במשחקים, אז זה אני הייתי מאוד מרוצה מזה, ובטח שהייתי מרוצה מהעובדה שזה אולי ה-Walking Simulator השני שנהניתי ממנו בחיי אחרי Firewatch, אז זה כיף לראות
לפעמים גם הז'אנר הכל כך שנוא עליי הזה יכול לעשות דברים שאני אהנה מהם. אני דווקא אוהב Walking Simulators. כן? בדיוק שהם טובים, obviously. Gone Home מאוד אהבתי נגיד. לרוב אני מאוד משתעמם מאוד מאוד, משתעמם מהם מאוד מהר, והם לא מצליחים לשמוע אותי מעוניין. אבל בסדר, הפעם Night in the Woods עשה את העבודה. שני הדברים האחרים שאני רוצה לדבר עליהם הם Hearthstone ופוקימון גו, מאחר אני מדבר רק על דברים מ-2016 היום. כן, אז... what year is it? כן, ממש. אז שני משחקים... אני ממש ציפיתי שתגיד, אם כבר, אני ממש ציפיתי שתגיד, אם כבר Walking Simulators, עכשיו אני מדבר על פוקימון גו, and you didn't. אבל זה לא Walking Simulator בשום צורה, כי זה fucking walking. כן. אבל כן. שני משחקים שבעבר שיחקתי בהם הרבה, ובשנה, שנה וחצי אני בקושי נוגע, בארצון בכלל לא נגעתי, בפוקימון גו. אני משתדל לתפוס את הבוס ריידס החדשים כל פעם שהם יוצאים, ולדאוג שיהיה לי לפחות אחד מהם. אבל מה שרציתי לדבר עליו, ופוקימון גו זה פחות המשחק ויותר הקהילה. אני חי באמסטרדם, ויש פה קהילה די מגניבה של פוקימון גו, קבוצות דיסקורד וקבוצות וואטסאפ, והרבה תקשורת והרבה איבנטים ואירועים, וזה מאוד נחמד. מה שקרה בחודש האחרון זה שהם took it even further on. אחרי תקופה שהרבה אנשים ניסו להבין בקהילת הפוקימון איך להזזל תופסים את מיוטו ואיך גורמים לאקסטריידס להפוך להיות יותר זמינים או להשיג הזמנות לאירועים הנדירים האלה, הצליחו לפצח טיפה את השיטה והבינו שבעצם מה שניינטיק עושה זה היא מחלקת את המפה ל-S2 cells, שזה בעצם ריבועים שכל ריבוע כולל שטח מסוים במפה. לצורך העניין, אם ניקח את תל אביב, אז גן מאיר הוא ריבוע אחד כזה. ובכל ריבוע אחד כזה יכול להתכתב X-Raid אחד בתקופה, שזה בעצם פעם בשבוע. ובנוסף, הם הגבילו את ה-X-Raids לעבוד רק בג'ימס שהם ספונסרד, או בג'ימס שהם בפארקינג. אז אי אפשר ללכת לאיזה ג'ים רנדומלי בעיר ובו יקרה אקסטרייד, אלא זה מוגבל לאזורים מסוימים. אז קהילה אמסטרדמית בחרה שתי פארקים גדולים במרכז העיר, ובחודש האחרון הם פשוט עם רשימות אקסל וכל מיני מעקבים מטורפים, גורמים לכולנו להגיע במינוס שתי מעלות לרייד רנדומלי ביום שבת ב1:30 בצהריים, ולעשות 40 איש ביחד את הרייד הזה, וזה פאקינג עובד. רובנו קיבלנו זימונים לאקס-ריידס האלה, וקיבלנו את הפוקימון הנדיר שאפשר להשיג את הוצאה מזה, אבל זה מאוד יפה לראות, כאילו מאז ומתמיד אנשים מאבדים את זה כשזה מגיע לפוקימון. אבל זה, אבל זה מאוד יפה לראות את זה קורה בצורה הזאת. אנשים שכבר, שאין להם שום צורך בזה יותר, באים כדי לעזור לחברים שלהם שעוד לא קיבלו, וזה ממש יפה לראות את הקהילה שיש פה בסביבה לגבי זה. אז ניינטיק עשו משחק במקרה הטוב בנאלי, אבל איכשהו הקהילה ממש עושה אותו כיפי. כיף להגיע לריידים ולראות אנשים ו... אני רוצה להגיד שכאילו גם בארץ, מן הסתם שפיצחו את איך ניינטיק מחלקת את הנוסחה של אקס ריידים, אז גם בארץ הבינו את זה והתחילו לנסות לגרום לכל מיני מכונים ברחבי כפר סבא ועוד השרון להפוך למה שנקרא מכוני מיוטו. אבל לפני שזה קרה, אף אחד לא ידע בדיוק מה הנוסחה לזה, אבל כן ידעו שיש ג'ים אחד בצורן, ליד איזשהו בית ספר בצורן, שמקבל באופן קבוע פעם בשבועיים מיוטו. וזה הפך להיות, שוב, לפני שצריכו להפוך מכונים אחרים למכונים מיוטו, זה הפך להיות מוקד עלייה לרגל לכל האנשים מאזור השרון ומעבר לו, כולל אגב אנחנו, גלית ואני ואבא שלה, שהגענו לשם לעשות רייד בצורן כדי לקבל הזמנה למיוטו. וזה היה מרשים לראות את זה. אני לרייד מיוטו עצמו לא הגעתי בגלל שזה היה באמצע השבוע ב3 אחרי הצהריים, ואני עדיין איש עובד, אבל זה היה כיף לראות התמונות משם של האנשים המבוגרים שמוקפים באיזה, בעשרות ילדים, שהג'ים הזה הוא נמצא לבית ספר שלהם, אז לחלקם זה כבר המיוטו הרביעי והחמישי שלהם שהם תופסים, וזה היה מאוד, מאוד מרשים לראות את זה. אני לא דיברתי על זה בזמנו, כי הרגשתי שדיברתי מספיק על פוקימון גו ואין לי שום דבר להוסיף עליו. זהו.
הוא קצת מעצבן אותי מעבר, מעבר לחוויה הכיפית הזאת. כן, אין ספק, הוא משחק קצת מתסכל. אני, אבל זה שכל... יש, זה לגמרי עובד על הטריקים הפסיכולוגיים של אתה השקעת בזה כל כך הרבה זמן, אז זה גורם לה, להישגים הנוספים שאתה יכול להשיג לראות כמו בעלי חשיבות, למרות שהם לא. הוא כל הזמן עובד על המלכות הפסיכולוגית הזאת. נניח, אני לא אפסיק לשחק עכשיו, כי רק בעוד 3 שבועות יש איזשהו אירוע ותהיה לי הזדמנות להשיג הרבה, הרבה דרטיניז, למשל, שהיו מאוד נדירים במשחק עד עכשיו. עכשיו, בגרנד סקים אופינג זה בולשיט, זה לא משנה שיש לי הרבה דרטיניז אם חודשיים אחר כך אני אפסיק לשחק. אבל מה לעשות, פסיכולוגית, הטריק הזה עובד. כן, מצד שני, הוא לא דורש ממך גם הרבה. אתה יכול לו לשחק שבוע ולא באמת יקרה כלום. לא תהיה מאחור או לא, כאילו, כן. אז אני, לפעמים אני מוצא את עצמי לא משחק אותו בכלל שבוע וחוזר, וכשיוצא בוס חדש אני רוצה. Fair enough. קצת חווי שאני אנטיק לא עשו משחק טוב יותר, מצד שני אני מבין לגמרי כן. למה הם עשו את זה. אני לא חושב שמשחק עם מכניקה מסובכת יותר היה מצליח, כמו שהם הצליח להביא עם פוקימון גו. אוקיי? אתה רוצה להגיד משהו על ארטסטון? אני רק אגיד שאחרי שנתיים שלא נגעתי בארטסטון, הדנג'ן ראנט שאירן שכנע אותי לנסות אותו, ואני חייב לציין שזה ממש גרם לי להתאהב בארטסטון שוב. הקסם לי אישית שכל כך קיים במוד הזה, זה העובדה שאתה יכול לסיים אותו בכ-20-25 דקות, אתה לא תלוי באף בן אדם אחר, וזה אתגר מול AI שהוא מוצלח, שזה עד כה לא היה ממש בארטסטון כאילו. ארצון היה בעיקר PvP, בעיקר שחק נגד שחקנים אחרים. והרבה פעמים זה יכול לקחת הרבה זמן, עד שהשחקן בצד השני משחק, ועד שכאן, ועד שאתה... זה יכול לקחת לפעמים גם 2-3 שעות לעשות רן בארנה. ופתאום יש לי איזה מוד שאני יכול לבוא, ב-20-25 דקות לשחק אותו, למצוא איזה אתגר מאוד מעניין, וללכת. אז כל הכבוד בליזארד, אחלה מוד, ועבורי אחלה ריווייבל משחק שלא נגעתי בו מעל שנתיים כמעט. אוקיי. Okay. אחלה. Speaking of revivals של משחקים שנגענו בהם שנתיים, סיב 6, יש לנו מה להגיד על זה? היה נחמד ונחמד שהיה. כן, אז אני חזרתי לשחק בסיב 6 כהכנה לקראת... לא הכריזו בדיוק איזה הרחבה, זהו, בדיוק. יוצאת שבוע. בדיוק, כהכנה לקראת האקספנשן, שתצא בזמן שאתם, שתהיה כבר בחוץ בזמן שאתם שומעים את הפרק הזה. אז לקראת הרחבה אני התחלתי לשחק קצת בסיב 6 כדי שאני אוכל שתצא הרחבה שיהיה לי קל להיזכר מה יש במשחק ומה לא. ניסיתי גם לשחק קצת מולטיפלייר עם גיא וזה היה נחמד, אבל סיב 6 זה לא משחק של מולטיפלייר כמו שאתם בטח יודעים, אבל זה עדיין היה נחמד, כאילו אני עדיין אשמח לעשות את זה עוד בעתיד. בעיקר בשלבים ההתחלתיים, אבל אני כן מעריך שבהמשך זה יהפוך להיות מתסכל עוד יותר. זה כאילו מולטיפלייר אסינכרוני כמו טווילייט סטראגל כזה? לא. הוא לא, כי, לא כי תור יכול לקחת שעה גם. וזאת הבעיה. בשלבים המתקדמים של המשחק. אבל אתה עושה את התורות סימולטנית. נכון, אבל לפעמים לך יש תור מאוד משעמם, וליריב או לשחקן שאפילו משחק כן. איתך יש תור מאוד ארוך ומעניין ומסקרן, וזה הייתה התחושה שהייתה בקטנה בסשן שלנו, ואני מעריך שככל שנתקדם במשחק תהפוך להיות יותר ויותר דומיננטית. כן. רגע, מה סימולטנית? זה משחק בתורות. לא, אבל אתה עושה את התורות סימולטנית. כן. השחקנים שאיתך מזיזים את היחידות שלהם בזמן שאתה מזיז. תיאורטית, אתה תוכל, אם אתה נמצא משבצת סמוכה למישהו, תיאורטית הוא יכול לברוח ממך רק על ידי זה שהוא מזיז את היחידה קודם. פרקטית, לא נראה לי שכל כך סביר שזה דברים יפלו, אבל זה אפשרי, טכנית. אוקיי. Okay. כן, אני אגיד רק לגבי סיב 6, כי אתה דיברת על זה קצת לפני איזה כמה שבועות, חודשים, לא זוכר, על זה שאתה עכשיו נכנסת לתוכו, ואני לא שיחקתי בו החל מקרוב מאוד להשקה, ותהיתי עד כמה הממשק המזעזע, כי לך הממשק המזעזע, אובייסלי, אני תהיתי עד כמה בהשוואה להשקה הממשק נוראי, כי הם שיפרו דברים, הם בבירור שיפרו דברים, אבל הם כל כך לא שיפרו מספיק. מדהים אותי שהם הוסיפו את היכולת של לשנות את השמות של ערים בסיב 6, שזה אופציה נחמדה, חבל מאוד שלא הייתה בהשקה, ועדיין אין קיו להרים, אין פרודקשן קיו להרים, זה כאילו, what the fuck are you thinking? הסיבילופדיה היא עדיין completely useless במשחק. אני חושב שאני גם אמרתי את זה בפרק על סיב 6 שדיברנו עליו במיוחד, אני אבל חייב שוב להתרעם במרחק של שנתיים מאז, להתרעם על כמה מטומטם זה, שאומרים לך שהקווסט שלך לסיטי סטייט מסוים זה Trigger the inspiration for טכנולוגיה כלשהי, ולא כתוב בשום מקום, או בטולטיפ, או בלחיצה, או בכל מקום, מלבד
ללכת לטקטר שלך למקום אחר ואז לחפש את התנית הטכנולוגיה הזאת, מה התנאי לעשות אינספיריישן לטכנולוגיה הזאת? זה כאילו... יש את זה בגרסה יותר גרועה בדיביניטי אוריג'נל סין 2. יש כל מיני אייטמס שנותנים לך להשתמש בסקילס מסוימים, אם אתה מצייד אותם, ויש ספציפית גם רונס שאם שמים אותם בתוך נשקים או דברים, אז הם נותנים לכם להשתמש בסקיל, ובטולטיפ שלה אין שום דרך להגיע מהטולטיפ של האייטם למה הסקיל הזה עושה. רק כתוב, נותן לך את הסקיל X, ואין, גם בהלפ של המשחק, אין שום מקום לחפש את זה, זה לא שיש איזה סיבילופדיה או משהו כזה, צריך ללכת ולצייד את זה, ואז לקרום בסקיל טרי שלך מה הסקיל הזה עושה. זו הדרך היחידה. זה מדהים, כאילו, we have the technology, מה נסגר איתכם? וזה סתם, זה מטומטם, אני מקווה שהרחבה תביא כמה שיפורים לממשק, אחרת אני פשוט צריך להתקין את כל המודים שעושים את הדברים האלה בעצמם. ואני מאוד קרוב לעשות את זה גם ככה, אני פשוט לא רוצה לעשות את זה כי אני אתרגל למודים, ואז אם לא יהיה את זה בהרחבה, כל המודים ישברו, כי זה תמיד מה שקורה שפשוט עושות הרחבות, ואז אני אתבאס על זה, שאין לי יותר את הפיצ'רים האלה. אז אני מחכה טיפה. אז זהו, המשחק עדיין ממש ממש אחלה. ה-UI שלו עדיין נוראי. וזה חבל. חוץ מזה, עוד כל מיני דברים ששיחקתי בלי גיא. דוקי דוקי ליטרצ'ור קלאב, אני חייב לכם את זה מהפרק קודם שהשתתפתי בו, שאני דיברתי על כמה הוא נוראי בהתחלה שלו, ואז אופר שכנע אותי להמשיך, וזה באמת מה ששכנע אותי לשנס מותניים ולחזור למשחק הזה, למרות שסבלתי כמעט מכל רגע שלו במהלך השלוש שעות הראשונות של המשחק. וחשוב לי להדגיש את זה כדי שתבינו עוד כמה זה בעל משמעות שאני אומר שזה היה שווה את זה. אופר צדק, המשחק באמת שווה את זה כשהוא סוף סוף חושף את הקלפים שלו. בסופים משחקים אני עשיתי איזה רבע שעת ספוילרים על המשחק, שבו אני מסביר מה הקטע של דוקי דוקי ליטרצ'ור קלאב. ספוילרים מסומנים כהלכה והכל, בדיוק באיזה אזור בפרק הם נמצאים. אז אם אתם בכל זאת לא רוצים לשחק בדבר החינמי הזה, שכל מה שהוא דורש מכם זה רק 3 שעות של mind-numbing graphic novel dating sim, אז תלכו ותקשיבו לזה. אבל אני יותר ממליץ לכם לשחק בו. אני מקווה שלא תסנאו אותי על זה. כמו שיש כמה אנשים בווקינג גיימרס שהם לצילם הזה, ואין די בטוח ששונאים אותי על זה. זאת הייתה חוויה מעניינת. וזה כל מה שאני יכול להגיד לגבי זה, בלי ספוילרים. אופר צדק. כן, זה משחק מעניין. השני דברים החדשים, אבל שיש לי לדבר עליהם, הראשון זה המאכזב Legendary DXP. לג'נדרי, למי שלא מכיר, וטוב, לא דיברנו על זה מן הסתם כי זה משחק קופסה ואנחנו מדברים על משחקי קופסה פה. לג'נדרי זה משחק דק בילדינג שבקר קשור למותג של מרוול. יש מרוול לג'נדרי ויש איזה מיליון חבילות החווה של כל מיני סופר הירוס שונים של מרוול. אני אגב משחק מלא משחקי קופסה ולא שמעתי על לג'נדרי. באמת? כן. אוקיי. אז אוקיי, זה משחק קופסה, בעיקרון קואופרטיבי, הוא ל-1-5 שחקנים, אבל דק בילדינג וכל שחקנים ביחד בונים חפיסות במטרה של להביס איזשהו מאסטר מיינד, שהוא הלוח כביכול, ולמרות שהוא קואופרטיבי ואו כולם מנצחים או כולם מפסידים, יש אחד שמנצח יותר. כלומר, יש שחקן שמוכרז, כולם מנצחים, אבל יש שחקן אחד שהוא המנצח. אז בכל זאת יש בו איזשהו אלמנט לא מאוד חזק של תחרותיות. ומלבד מרוול, לאורך השנים לג'נדרי סיפח, יש גם לג'נדרי אינקאונטרס שאפשר לשחק אותם ביחד עם המשחק של לג'נדרי מרוול, אבל לא בהכרח, it's complicated, לא ניכנס לזה, כי משחק קופסה, אבל הוא סיפח לעצמו המון מותגים לאורך השנים. יש לג'נדרי באפי ולג'נדרי פיירפליי ולג'נדרי אליאן ולג'נדרי ביג טראבל אין ליטל צ'יינה. I shit you not. שזה אגב הלג'נדרי שיש לי בבית. יש הסרט הזה פינה מאוד חמה בלב של כמה מתושבי הבית שהם לא בכחני, אבל לא חשוב. בסך הכל אני די מחבב את המשחק הזה, הוא חמוד, הוא לא הדק בילדר הכי טוב, אבל אני נהנה לשחק בו והאלמנט הקואופרטיבי מאוד נחמד. אז שהכריזו שעושים לו גרסה דיגיטלית, שמחתי בסך הכל, ונרשמתי שמח וטוב לבב לאלפה שלהם, כדי לגלות שהאלפה שלהם יוצאת לאייפד, והאייפד שלי כנראה, או שהוא ישן מדי, או שהאלפה שלהם הייתה כתובה גרוע, והוא לא שחב את זה בכלל. כאילו,
שלושה פריימים בדקה. אני די בטוח שהוא ישן מדי. הוא לא כזה ישן, אתה יודע. אבל האמת עכשיו, יש את הסיפור הזה שאם הוא ישן אז הם מעטים את הקצב CPU שלו, אז כן. כנראה שהוא ישן מדי. לא משנה, אבל לא צריך לשחק בו באלפא, אז לא משנה, חיכיתי שיצא לאנדרואיד. כשהוא יצא סוף סוף באופן רשמי, אז הורדתי אותו לאנדרואיד שלי, ואנדרואיד שלי שהוא בבירור לא ישן מדי, לא הצליח לעבור את המסך פתיחה שלו, אז כתבתי עליו בקבוצה של המשחק קופסה שזה הסימולטור של מסך טעינה הכי משכנע שראיתי בחיים, אבל אני מקווה שהם יוסיפו מתישהו ב-DLC או משהו את המשחק עצמו. ואז קניתי אותו בסטים, כי הוא גם יצא לסטים, אבל הוא עולה כסף בניגוד לאנדרואיד של פרי טו פליי. חלאות. והוא די מאפן. אז אולי זה פיצ'ר שלא הצלחת, לא יכולת לשחק בו על המובייל. כן, תכלס. בעיקרון הרעיון זה שהם לקחו ועשו מותג גנרי בניגוד למרוויל או טבע, כדי שלא יהיה, לא יודע, כמו איזה משחק זה קרה איתו עכשיו? טרנספורמרס, שפתאום, אופס, פקע רישיון, המשחק יורד מסטים. אז הוא איזשהו עולם פנטזיה גנרי, אבל הוא עולם פנטזיה הכי גנרי בעולם. אני לא יכול להגיד לכם שום פרט מייחד whatsoever לגביו. יש בו המון בעיות מבחינת טכנית, המון בעיות מבחינת UI, מבחינת טכנית יש לו בעיות גם בפרונט-אנד וגם בבק-אנד, כלומר גם באגים במשחק וגם נניח עשיתי קליים לכל מיני ריוורדס והם לא עבדו ולא קיבלתי אותם, ולא הצלחתי להבין על מה אני שילמתי עליו פאקינג 30 שקל, או כמה שהוא לא עולה, כאילו נניח גם Pathfinder Adventure Card Game הוא זמין בגרסה חינמית לטלפון ובגרסה שעולה כסף למחשב, אבל כשאתם קונים אותו למחשב אתם מקבלים את כל ההרפתקות מראש, כי שילמתם עליו באשכרה כסף, אז אתם לא מבזבזים כסף על מיקרו טרנזקציות בשביל לעשות את הדברים האלה. ולא מצאתי משהו כזה בלג'נדרי, כאילו למיטב ידיעתי אני סתם שילמתי עליו כסף. Because they can? כנראה, זה לא עובד ככה, they can't. אז זהו, הרבה זמן לא ביקשתי ריפנד על משחק, אבל מה ששבר אותי זה שגם מבחינת הגיימפליי זה היה כמו לשחק את לג'נדרי בלי אף אחת מהרחבות, כלומר הכי הכי בסיסי ומשעמם, ופשוט מציתי את זה אחרי שעה בערך ועשיתי לו ריפנד. אז זה מאכזב, אני אדגום אותו שוב עוד ב-2019 ואולי הוא יהיה טוב, אני אדגם לגבי זה, כי יש לו פוטנציאל, המשחק קופסה נחמד בסך הכל, יש פוטנציאל להיות גם נחמד, אבל אני מקווה שהוא יהיו, כרגע הוא לא שם. ועוד משהו שעדיין לא שם, אבל הרבה יותר טוב מלג'נדרי ביילון סטרץ', זה סטארשיפ הורייזונס. רגע, אנחנו צריכים לשים את הג'ינגל של פינת ה-VR של עידן. לא, לא, זה לא VR. זה לא VR? כן, אני שכחתי, רציתי לתקן אותך לפני זה, זה לא VR. זה נשמע כמו משהו שיהיה VR. אפשר בכל זאת ג'ינגל? אפשר, כן. יש לנו ג'ינגל? לא, אין לנו ג'ינגל. We should make a jingle. Starship Horizons Advanced Bridge Simulator זה משחק שמאוד דומה לסטאר טריק ברידג' קרו, רק שבמקום שהוא מיועד רק לארבעה שחקנים ב-VR, עכשיו אגב כבר לא VR, סטאר טריק ברידג' קרו למקרה שלא שמעתם נפתח לכולם, אז במקום זה הוא מיועד לכמות הרבה פחות חסומה של שחקנים, כאילו שלושה עד לא יודע מיליון שחקנים, והוא עובד על כל מכשיר פחות או יותר שמתחברים לשרת מרכזי אחד ועובדים ביחד, כלומר הוא בנוי בצורה כזאת שממש יוכלו להכין חדרים שמוקדשים לו לברידג' של הסטארשיפ. נניח אתם יכולים לחבר אליו טאבלטים, סמארטפונים, לפטופים מן הסתם, אתם יכולים שיהיה פשוט רק view screen שמציג מידע סטטי נניח על מצב המגנים של החיילית, ואז אתם יכולים לתלות מסך איפשהו שיציג את זה. הוא בנוי בצורה כזה שיהיה מאוד קל לעשות איתו חדרי אווירה. המשחק מאוד מזכיר את סטאר טרק ברידג' קרו, אתם צוות של ספינת חלל ואתם מנסים, אתם צריכים לעשות כל מיני משימות. הוא יותר מורכב מסטאר טרק ברידג' קרו, הרבה יותר מסובך להטיס את הספינה, הקרבות שם הרבה יותר מתוחכמים, והוא מאוד מאוד early access-y. הוא לא באמת בסטים ב-early access, אבל כשאתם נכנסים לקנות את המשחק אתם בעצם קונים רק שרת, ואם אתם קונים שרת אז כל מי שאתם יכולים לחבר אליו כמה אנשים שאתם רוצים דרך הבראוזר שלהם, והם אומרים לכם שהוא עדיין בפיתוח ומרגישים את זה מאוד.
כל מיני דברים שלא ברורים בממשק, בעיות טכניות שהיו לנו עד שמצאנו את הדגל הקסום שכשמשנים אותו, אז פתאום המשחק התחיל לעבוד סבבה. אבל יש לו פוטנציאל? I'll say that, כאילו הסנריו, בגלל שהוא יותר מורכב, אז הסנריו עם בו הם הרבה יותר מפורטים ומורכבים מאלה של Star Trek Bridge Crew. אין להם את ה-added value של, שזה Star Trek שאתם מכירים, אז זה קצת חבל, זה עולם סייפיי די גנרי. אבל כן נניח, ממש היה לנו מקרה של שאיזה פיראטים תמנו לנו מלכודת איפשהו, ועל ידי לקרוא את הנתונים של הסקן, זה יכולנו להסיק בעצמנו שזאת מלכודת. שום דבר, המשחק לא אומר, לא אומר לכם את זה. אלא אם כן אתם ממש מגיעים עד אליהם, ואז הפיראטים עושים כזה, אהה, זאת מלכודת. אתם יכולים להסיק את זה קודם, ואז פשוט לברוח משם בעצמכם, ולהמשיך לעשות את המשימה תוך כדי להתעלם מהנקודה הזאת. כאילו, אז זו חוויה יותר מורכבת, אבל כאמור, עדיין ב-Early Access, אז לא יודע, אם אתם רוצים לעשות אותו, אולי כדאי לחכות טיפה, אבל חוץ מזה, עדיין נחמד. כן, בשורה התחתונה, אני עדיין חושב שאני מעדיף את Star Trek Bridge Crew, פשוט כי Star Trek Bridge Crew זה ב-VR, וזה Star Trek. וזה Star Trek, כן. ואני שטחי בצורה הזאת. כן, אני, מה לעשות. אבל זה היה מאוד נחמד, ו-I will try this again, אני מקווה, בקרוב. זהו, זה כל המשחקים שיש לדבר עליהם. זה כל המשחקים שיש לנו לדבר עליהם. התקבלתי לבטא של Age of Empires, אבל לא הספקתי לשחק בו. זה חבל. טוב, איזה חדשות? שום דבר סופר מעניין. 3 דקות של חדשות? כן. כל מיני עדכונים על משחקים. Apparently, BioWare עובדים על עוד Dragon Age, ש... אני מקווה שלא יהיה ממש גרוע, אלא רק די גרוע. אני כבר, אין לי שום ציפיות מ-EA או אף אחת מהחברות שלהם יותר. לא יודע. Dragon Age Inquisition עדיין היה טוב, אבל מאז EA יידרדרו עוד הרבה יותר ביחס לאיפה שהם היו לפני זה. לא יודע, ביור עובדים על Anthem שבינתיים נראה כמו Destiny Clone. וגם נדחה ל-2019, אז אפשר לדעת. ואגב, אני חושב שבאותו פרס ריליס שהם הודיעו שהם דחו את אנתם ל-2019, הם אמרו שזה לגמרי, it's totally not a delay, זה לא הניסוח המדויק, אבל הם אמרו שזה, it's not a delay, אבל זה יצא מאוחר יותר ממה שחשבנו שזה יצא. תראה, אם אף פעם לא הכריזו באופן רשמי על תאריך יציאה, זה לא באמת delay. כאילו, אמרו ב-2018. בסדר, לא... אוקיי, טוב. אם אתה רוצה לתפוס אותם למילה, אז כן. ו-Red Dead Redemption 2 גם נדחה, יוצא באוקטובר, במקום בתחילת השנה. אבל הם נתנו גם תאריך ספציפי, במקום פשוט תחילת השנה. כן, כן, 26 באוקטובר, למי שמעוניין. והיה את הסיזן פאס של פאר קריי 5, כן. שהוא מוזר. כן, אני אקריב מפורשות מהידיעה, ה-DLC הראשון יציב אתכם בווייטנאם נגד הווייט קונג, ה-DLC השני יהיה בי-מובי אינספיירד זומבי, זומבי ספק, מעניין. וה-DLC השלישי יהיה על מאדים, ו... הידיעה, השורה אחר כך בידיעה זה, as a reminder, Far Cry 5 is set in present day Montana, USA. שזה חמוד שיוביסופט עדיין עושים את הדברים האלה. ואגב, הסיזן פאס של Far Cry 5 כולל גם את Far Cry 3. כן. שזה אוקיי, כאילו, יש מי שעדיין אין לו את Far Cry, שמתעניין בסדרה הזו ועדיין אין לו את Far Cry 3? כנראה שלא. כנראה שלא. Far Cry 3, אבל היי, זה חצי משחק די טוב. זהו, זה כל החדשות שיש לנו באמת. כן, pretty much. אני די מחכה לפארקריי 3 תכלס, אני לא יודע. בפארקריי 5 או ל-3? פארקריי 5, פארקריי 3 אני לא מחכה לו, שחקתי לפני מיליון שנה. אבל אני אוהב את המותג הזה, יש לי פינה חמה בלב אליו, למרות שהמשחקים שלו הם באופן קבוע מושכים אותי למשך נניח 10 שעות, ואז כזה אוקיי, מיציתי ואני לא חוזר אליהם יותר אף פעם. כן, בגלל זה אני לא משחק בהם. אני מאוד נהנה מהעשר שעות האלה, שנקד שאני מצא אותם. טוב, זהו. זהו. כן.
טוב, אז למרות שלא הייתי כבר איזה מיליון פרקים, או שתיים או whatever, אז אני אזכיר שאם אתם רוצים לקרוא ולראות דברים שאנחנו עושים, אז אתם יכולים להיכנס ל-www.gamepad.co.il, ויש שם גם קישורים לדף פייסבוק שלנו ולחשבון טוויטר שלנו, שבו אנחנו מפרסמים את כל הדברים, שזה באמת בתקופה האחרונה לא הרבה יותר מהפודקאסט הזה, אבל אולי זה ישתנה, בתקווה. אולי נחזור לקיסס עוני לאקספלי יום אחד. אני מתכן לכתוב ביקורת אגב. על מה? אני גם מתכן לכתוב ביקורת. השאלה היא זה. אבל ננסה. יותר מדי דיוויניטי. כן. לא בשבילי, לא תמודי דיוויניטי. יותר מדי משחקים אחרים. כן. ביי. ביי. ביי ביי. תודה.